להצלחת עם ישראל, להצלחת חיילי ישראל שיחזרו בריאים ושלמים, חזרת השבויים והנעדרים, קבץ מפוזרים בחבלי צר סגורים בלעום אכזרים, ובעזרת השם תהיה ברוך השם בשמכם. לעבוד. אשריהם ישראל, הקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד ואחד את העוצמות. כל יהודי יש לו את המעלה שאין על חברו, והתפקיד שלנו כל אחד לגלות את הנקודה המיוחדת. מה שאומרת הגמרא במסכת שבת ק"ח ק"ט, היו שואלים אחד את השני, אבוך במאי הווה זהיר תפי? מה זה אבוך במאי הווה זהיר תפי? אביך, אבוק. מה היה זהיר מאוד? אבל אומרים רבותינו, הרב בן שחי עליו השלום, והביא גם השבט מוסר, תודה רבה, שפע. מי זה אבוך? הוא אומר זה הגלגול הקודם שלך. הוא אומר אבוך זה הניצוץ, אתה באת לעולם הזה, במאי הווה זהיר תפי. ולכן הרבה פעמים אדם שואל מה התיקון שלי? אז זה בסדר גמור, אבל תדע לך שיש לך גם מיוחדות. ירדת לעולם, איך אומר בעל עלישור הרב וולבה זכר צדיק וקדוש לברכה, אדם צריך להכיר את הארגז כלים שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אדם יודע להחליף פנצ'ר, אבל הוא יודע ואין לו את הזווית הזאת לפתוח את המפתח, אתה פותח ברגים הללו. היום יש כל מיני דברים, כל מיני... כן? הוא יודע להחליף גלגל, אבל אין לו כלים. אז זה שהוא יודע חזק וברוך, מה אתה יכול לפתוח את הברגים הידיים? אתה צריך שם איזה מברג, איזה פותח. לכן חשוב מאוד רבותיי שאנחנו נלמד כל אחד. לכן אבוך במאי הווה זהיר תפי. סבתא שלי עליה שלום, סיפרתי לכם עליה שבוע שעבר, היה אזכרה שלה, הייתה צדקת, לא הייתה רוצה להגיד מה הכוונה, אבל חטאנו אנחנו ואבותינו. היא אומרת אבא שלי לא חטא. הייתה צדקת גדולה. מה זה אבא לא חטא? כתוב כי אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב. אבא שלי היה צדיק גדול, היה דיין גדול בקונסטנטין באלג'יר, רבי שמעון דוכן זכר צדיק וקדוש לברכה, אנחנו אפילו קוראים על שמו. אבל אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. עד שראיתי את דברי הבן איש חי, וגם הרב שבט מוסר מביא את זה. אבוך, אבל חטאנו אבינו. אבינו זה הגלגול הקודם שלנו. מה הכוונה זה אבינו? אבא זה אבא ביולוגי בוודאי, אבל אבינו בשורש כוונה שהאדם בא לתקן בעולם הזה. ולכן קראנו אתמול במהלך פרשת חיי שרה, תכף ניכנס לפרשת השבוע תולדות בעזרת השם. אז זה כתוב שם, ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו. מה זה אחרי כן? שכון לאחרי כן. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, אחרי שחווה שלחה את אדם הראשון, עשתה עוצר, ממנוע את הג'וול, היא לא נותנת להכניס את שרה למערת המכפלה. למה? לא מגיע לה, מגיע לה. התביישה חווה. חווה התביישה. היא אומרת לי, היה מצווה אחת וקרה מה שקרה. עוד פעם, לפון דרגה דילה, אין לנו השגה בכלל מי זה אדם וחווה. הכאבו של אדם הראשון, הגמרא בבא בתרא אומרת, מכה עין גלגל חמה. אין לנו השגה בכלל מי זה אדם הראשון. הייתה חווה מתביישת. באה שרה עם כל כך הרבה זכויות. איזה זיכוי ערבי, הכנסת אורחים, מסירות נפש. חווה מתביישת. כתוב שלא קוברים חסיד ליד צדיק. להבדיל, להבדיל, להבדיל. להבדיל, לא קוברים אדם ברמה מסוימת אצל רמה מסוימת. למה? זה מיוצר חס ושלום איזה קטרוג. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, אברהם שכנע את אדם הראשון, שבעצם שרה באה לתקן את חווה. סליחה. ותיק זרוע ויקום לך. ואברהם אבינו בא לתקן את מי? את אדם הראשון ושרה את חווה. לכן הוא אמר זה לטובתכם. לכן ואחריכן הסכימו. ואחריכן, אחרי כל הדיון הזה, קבר אברהם את שרה אשתו. יופי. וכל זה מוריי ורבותיי, ממשיך התיקון. מה התיקון ממשיך? ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. תפארת אבות בנים ותפארת בנים אבותם. יש אבא שמתגאה, מה הכוונה? לא גאווה סרוחה, כי הוא שמח בבנים שלו. יש לו בנים צדיקים, אוהבי השם. ויש בנים שמתגאים, יש לנו אבא. איזה אבא. אשרי האדם שזה דו צדדי. שהאבא מתפאר בבן והבן מתפאר באבא.
אחד אומר לי, כבוד הרב, אתה יודע מי זה סבא שלי? אתה לא יודע מי זה סבא שלי, אשרף, כל דבר גדול. אמרתי, אבל הנכד שלך יגיד גם עליך אותו דבר, מי זה הסבא שלך? או סבבה, או סבבובו, אני יודע מה. ברוך השם, אשריהם ישראל. אבל זה היופי עכשיו, אנחנו מגלים, כל אחד מגלה את עם ישראל בתפארתו. אין כבר מושג ישראלי. אין. יהודים. אתה רואה הרבה אנשים, כמה אלפים חוזרים בתשובה, כל אחד מאיתנו, אבל תראו כמה אנשים שמוגדרים, כאילו. אל תראוני שאני... שחרחו, הרב שמואליהו שליט"א אומר, אל תראוני שאני מקועקעת. שזפתני, הוא עם קעקועים. ותראה איך הוא צועק לקדוש ברוך הוא, ישתבח שמו לעד. צניעות, טהרה, קדושה. דיברתי אתמול שיחת טלפון עם איזה זוג. אמרתם, מה? אמרתי, אתם יודעים כמה זוגות התחתנו עכשיו שחיו ככה, חס ושלום? חבר וחברה, חבר וחברה. אלא הכוונה, להפסיק, אדרבה, להצמד למרן השולחן ערוך, להלכות, להבין כל דבר ודבר, להשתדל, כדי שלעשות נחת רוח ליוצרם ולעשות רצון בורנו. אז זה המכה הזאת שהייתה, מכה ראשי תיבות, הרב כבסני מעווני. כדי שאנחנו נתעורר. אבל אנחנו צריכים להגיד מזמור לתודה לקדוש ברוך הוא, רבותיי. כמה... עובר לעשייתה, מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ. עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו. עמו וצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה. חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, והדור והדור אמונתו. למה? כמה אנחנו צריכים להגיד תודה? תבינו דבר אחד, טקטית, בלי סוף, אבל טקטית אני אומר אפילו צבאית. אני לא איש ביטחון, אבל טקטית תבינו. תראו, רק תחשבו רגע. בר מינן 3,000 מחבלים ארורים. בסך הכל כמה הם רצחו הרשעים הארורים הללו? קשה לנו על כל אחד ואחד. 1,200, 1,400, הם אומרים ככה. זאת אומרת, כל אחד מהארורים הללו הרג חצי. עם RPG, לא עם סכין, עם קלצ'ניקוב, עם רימונים, עם לבנות חבלה. במעברים, אבל תבינו, תראה את גודל הנס, תראו, פעם אחת תבינו, פעם אחת, הציבור יבין. אני לא מדבר על זה שחיזבאללה לא יצטרף, עוד עניין, שזה נס בפני עצמו. תעשו ווייז, תלחצו ווייז מעוטף עזה, קחו 3 שעות נסיעה בשקט. לאן הם מגיעים? חיפה, חדרה, נתניה. כן? בשקט, 3 שעות נסיעה, ועוד להבדיל בשבת הכבישים ריקים. מוריי ורבותיי, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, רחם עלינו. הם כבשו כביכול, הרשעים האלו ונכנס בהם המתחת לתת חיה, תת בהמה שלהם. הם התאכזרו שם על העוטף, על בתים פרטיים, והם נשארו שם בתוך המסיבה והתג'ננו ורצחו ורנסו ושטחו וזה, והם איבדו את כל הזמן, השתבח שמו לעד, עד שהגיעו הכוחות הראשונים, הצדיקים, כיתות הכוננות. סיפרתי לכם שבוע שעבר אחד עם אקדח גלוק. מה זה גלוק? זה גודל כזה. 13 מחבלים, יש לי תלמיד שלי, הרג 17, סיפר לי שבוע שעבר. אבל זה לא גיבור זה או זה, זה בורא עולם. מה זה הדבר הזה? הם יכלו להגיע. עכשיו תבינו, לא תקום פעמיים צרה, שהיה בתל אביב איזה יום חמישי אחד, מי שזוכר שלא תקום פעמיים צרה. המפכ"ל, הסמפכ"ל, כוחות, שב"כ, מוסד, בשביל מחבל אחד. אם הם היו מגיעים לאזור המרכז ומתפזרים, לך תדע מה היה קורה. אני רק מספר את זה שנבין את גודל הנס, קצת. היה להם מפות של בתי כנסת בבת ים, אני יודע, בראשון. דברים ידועים, דרך אגב, שמעתם את הסיפור שבוע שעבר שהרב זמיר כהן סיפר את זה? זה פלא עליון. יש, הרי הם קיבלו מפות, הם ידעו כל אחד כמה אנשים יש בכל בית. חוץ מכבוד המקום, איפה יש כלב? איפה יש זה? מי נמצא בבית הזה? קצין כזה, קצין... יש אישה אחת שהתחילה לשמור שבת כבר כמה חודשים טובים. מאחד הקיבוצים, אולי זה בבארי, לא זוכר. בעלה עוד היה ככה על הסקאלה. ואז היא אמרה לו, תשמע, והתחילה לשמור שבת מלא. אז הם החליטו שכרגע שבתות זה לא מסתדר לעשות בקיבוץ. הם נסעו כל שבת לאחותה או לדודה שלה.
במשך חודשיים. מוריי ורבותיי, בשמחת תורה בשבת, איפה הם היו? ביישוב. היא הייתה, נכון, היא הייתה בחודש 9 להיריון, שתהיה בריאה, והיה קשה לה לנסוע, והם נשארו באותה שבת, באותה שמחת תורה, נשארו בבית. ולא רק זה, הם עוד אירחו עוד זוג. באו מחבלים, שרפו את כולם. השם ירחם, לא לראות את זה, לא לראות, אני צועק את זה לכולם, לא לראות את זה. זה הורס את הנפש, חס ושלום, לא להתפתות. יש אברך, יצאתי מאיזה הזכרה שבוע שעבר, הוא אומר לי, הרב, יש איזה חסיד, הוא אברך בבית שמש, אני חושב, לא זוכר איפה הוא אמר לי, הוא אומר לי, הרב שמעון, בוא תשמע. הוא התפתה, רצה לראות את הסרטון, רצה לראות איך שהשם ירחם. הבן אדם יושב עכשיו בממ"ד, מחזיק את שתי הבנות שלו ככה. שתגיע. היה בן אדם נורמלי. לא לראות את זה, גם אם אתה חושב שאתה גיבור. זה פוגע בנפש. בקיצור, המשפחה הזאת הייתה סגורה בממ"ד, והם יורים ויורים ויורים, פתאום היא רואה את המחבלים, שומעים? מדלגים על הבית שלה. לא יכול להיות, שרפו פה, שרפו שם, והיא מסתכלים בחרך, לא מתקרבים אליהם. שרפו את כל הקיבוץ. טוב, כפיים לבורא עולם, ניצלו. מה הסתבר? אחד המחבלים שתפסו אותו, הוציאו לו מהכיס פתק על היישוב, על הקיבוץ. הוא אומר, פה יש 4 ילדים, את אלה לשבי, את אלה לרצוח, את אלה ככה, את אלה ככה. הבית הזה, לא לבזבז זמן, הם לא פה בשבת. כתוב. כי הם ידעו. זה היה משת"פ שהיה שם אצלם, אז הוא ידע הכל על הקיבוץ, הבנתם? אז הוא ידע שהבית הזה לא נמצאים בשבת, כי היא חזרה בתשובה. ניצלו, לא הגיעו לבית. זה אחד מיני 1000 רבות. נכון, כואב, שרה צרורה, אבל תראו כמה אנחנו צריכים להגיד כל היום, מודה אני מזמור לתודה, הריעו להשם, שאמרנו עכשיו, אומר מדרש תלפיות, רבי אליהו איתמרי כותב, זה לימוד ההלכה. מזמור לתודה, מי זה קורבן תודה היום? הריעו להשם כל הארץ, ראשי תיבות הלכה. זה הקלה וזו ההלכה. ולכן, יצחק ורבקה עליהם השלום, הקדוש ברוך הוא עשה את האבות ואת האימהות הקרות יותר נכון. למה? הגמרא אומרת, זה נקרא שבת. ויתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו, כי עקרה היא. ויעתר לו אדוני ותהר רבקה אשתו. ויעתר, אומרת הגמרא מסכת סוכה, הצדיקים נקראו עתר. שכונה דעתר, כלשון. איך אנחנו עושים? יש מלאכת זורע בשבת, נכון? מה זה זורע? הוא מעיף את התבואה באוויר, ואז יהיו כמוץ לפני רוח, ומלאך השם דוחה. המוץ זה הפסולת. היא דקה יותר, אז ברוח היא עפה, ואז הגרעינים. זה מלאכת זורע. הנה הוא זורע בגורן, אצל בועז. אז מה כתוב? אז הצדיקים נמשלו לעתר. מה עתר? מהפך את התבואה, אף הצדיקים מהפכים מידת הדין למידת הרחמים. שנאמר, יש בן איש חי יפה מאוד על זה, כתוב שם על נחום יש גמזו. גמזו לטובה. למה? אומר הבן איש חי, תראו במזוזות מה השם הרודף אחרי י' כ' ו' כ', זה קו ואחר כך זו. כותבים מאחורי המזוזות, בחלק מהמזוזות, כן. במוחס. קו, זו. קו זה שם של רחמים, י' כ' ו' כ', כ' ו', קו. אומר זו, זה דין. או חבר במלכה. זו זה דין. אומר רבי נחום איש גמזו היה עושה גם זו את הדין, היה מהפך לטובה. הבנו? שואל הבן איש חי בפרשת וזאת הברכה, שאומר איך וזאת, וז, לא ווייז. וז, וו זין זה זו. אם אתה אומר שזה דין, אז איך זה וזאת הברכה? אומר אשר ברך משה. משה הוא נקרא טוב עין, הוא יבורך. משה הצדיק, משה רבנו, זכותו יגן עלינו, אלמה לרבינו רחת עלינו, ראיתי איזה סטיקר יפה, אלמה לרבינו רחת עלינו. אבל משה רבנו, בכוח של הקדושה והטהרה והעין טובה שלו, הוא היפך את וו זאת, כמו נחום איש גמזו, גם זו לטובה. אז הוא אומר, תדע לך, זה הצדיקים נמשלו לעתר שמהפכים את מידת הדין למידת הרחמים. איך? נכון. נכון. אומר רבי נחמן, יש עניין שהתהפך הכל לטובה. לכן הצדיקים אומרים, אוכלים מן הגזל. גזל גם זו לטובה. גזל. או כדור לעומר. כל דעביד רחמנא לטב אביד. ברור.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומר המדרש, מלמד שהיה יצחק שטוח כאן ורבקה שטוחה כאן, כלומר פינה. ואומר ריבונו של עולם, כל בנים שאתה נותן לי יהיו מן הצדקת הזו. שרה אימנו הצדקת, אחד ההסברים ראיתי למה אברהם אבינו בכה עליה ולבכותה, פחד שאולי היא נענשה חוץ מכבודה 1000 פעמים של שרה אימנו, שאמרה לו חמסי עליך. למה אמרת הן לי לא נתת זרע? היית צריך להגיד הן לנו, אז לא היה בא לך מהגר, היית בא דווקא משרה. פה יצחק מדבר שיהיה לו זרע, כן, אבל דווקא מהצדקת הזאת. למה? יצחק רמז בעצם שהוא רצה, הוא לא רצה שיהיה קליפה ופרי, יש קליפה ופרי, אבל הוא רצה שזה יהיה דווקא מהצדקת הזאת. אבי אמרה, כן, כל בנים שאתה עתיד ליתן לי יהיו מן הצדיק הזה. הרי היא ראתה איזה קודש קודשים. ואיך כתוב שמה? שרבקה ותקום נערותיה, רבקה ונערותיה על הגמל, קראנו אתמול בשבת פרשת חיי שרה. ותאמר אל העבד, מי האיש הזה ההולך בדרך לקראתנו? ויאמר העבד הוא אדוני, ותיקח האיש, ותיקח הצעי ותתכס. מלמד שהוסיפה צניעות על צניעותה. היא ראתה אותו ויצחק בא מבו באר לחי רואי. ויצא יצחק לסוח, תיקן תפילת מנחה. אתם יודעים איזה עמידה של תפילה? ראיתם פעם את יצחק אבינו? לא ראיתם אותו? אני בטוח ראיתם, אתם צדיקים, ראיתם אותו. לא ראיתם יצחק אבינו עומד. אני זוכר פעם אחת זכינו, בגוש קטיף, תיבנה ותיכונן, אני הייתי לומד שם בישיבה בנווה דקלים. הרב מרדכי אליהו זכר צדיק וכל לברכה, הגיע לישיבה, נתן שיחה לישיבה. הייתי בחור בן 19-20. זה זכות באמת הייתה, הוא היה מגליל. ראיתי אותו בלי לדעות אותו בפנמה. אשריך. הוא תפס, היה כרמל מזרחי, עשה בתשובה, הוא תפס שהם יש שותפים איפה שם, אחרי לפני לקנות, יש כנסייה עם ענבים. נכון. הוא תפס את זה, היה שם בלגן. מערבבים יין. נכון, הרב מוצפי היה צועק על זה, נכון, הרבה שנים. לא לקנות שם, בחנויות שם בלטרון, יש שם מנזר, והם היו מחלקים למי שמתדלק שמן, והיו שמים שם טיפות של יין, יין של נסך. לפני הרבה שנים שמע את הרב מוצפי מדבר על זה, זה מה שהוא מדבר כנראה. בקיצור, איפה הייתי? אז הרב מרדכי אליהו היה אצלנו בישיבה בגוש קטיף, תיבנה ותקונם, בישיבת ימית. עכשיו מה קרה שם? לא, למה נזכרתי? רגע, למה נזכרתי שאני לא אשכח? היה עומד 18. לא לזוז, עכשיו 18. היה עומד 18 עם הגלימה עם הזה, כמו מלאך משרת. לראות הרב מרדכי אליהו עומד 18, צמרמורת. ואני אומר לכם שבחזרת הש"ס הוא היה עם היד שלו החזיק הסידור, והוא החזיק את האצבע איפה שהשליח ציבור נמצא. כן, הרבה פעמים אדם מטייל, ברוך הוא שמו, אבל רפאנו, הלו, תעמוד. למה? תפילת חזרה יותר גבוהה מהלחש. לכן היא נקראת בחגת, זה נקרא בני, המקובלים אומרים. זה בלחש, זה בני, נצח עוד יסוד, זה למטה יותר. בחגת, לכן מרימים קול. לכן היא נמצאת גבוה יותר. אז תארו לכם, היא רואה את יצחק קודש קודשים, עומד שמה, ותיפול מעל הגמל. אני מדבר עכשיו בקודים, שהיא נפלה מעל הגמל, כותב בברכי יוסף, מרן החידה, במדבר קדמות הוא מביא, שבשם מדרש, שיצחק טבע את אליעזר, הוא אומר לו, לא מצאתי לביתו. הבנתם? לא מצא בתול. רגע, יפה זה הסוף, חזק וברוך. ואז לקח אותו אליעזר לאותו מקום שהיא נפלה, וראה לו את הדם. על המכה שקיבלה, מוכת עץ מה שנקרא. כן, היו ציפורים ששמרו על הדם, יפה מאוד, כך הוא מביא המדרש, וברך אותו שיכנס חי לגן עדן. וכך כתוב בסוף מסכת, לא בסוף פרק ב' כמדומני, של מסכת דרך ארץ זוטה, שהוא אחד מה10 שנכנסו חיים לגן עדן, מהברכה של יצחק. ויש עוד משהו שהיה בן של נמרוד, והוא ויתר על מלכות, יש עוד מדרש אחד, אמר לי מישהו בשבת. אבל זה, ראיתי במפורש במדבר קדמות, הוא מביא שמהברכה של יצחק, שהוא כביכול חשד, יצחק צדיק, קודש קודשים, אבל שאל אותו, היה פה איזה משהו, אבל ראה שכביכול זו הייתה טענה סתם, כביכול, למרות שיצחק קודש קודשים, ברך אותו. מכאן למדנו, שאם אדם חושד את השני אפילו בדבר שלו,
צריך לא רק להגיד לו סליחה, אלא גם לפצות אותו. איפה למדנו בגמרא? פרס. איפה כתוב שם אצל עלי? ויחשביה עלי לשיכורה. אל תקרא שיכורה אלא כשרה כשרה, נכון? היא אומרת, מה? כי קשת רוח אנוכי. אני מתפלאת לקדוש ברוך הוא שייתן לי בן. אמר, והשם ייתן לך את שאלתך. אומרים רבותינו, אל תקרא שאלתך, שילייתך. לא היה לה שיליה. אז ברך אותה, זה ברכה מעל הטבע. גם האמהות ככה, שרה ככה כתוב, הגמרא אומרת. מסכת יבמות, סמך ב' סמך ג'. שאלתך, שילייתך, לא היה לה שיליה. הוא ברך אותה מכיוון שהוא חשד אותה לשיכורה. היא ראתה, עשתה ככה וככה וככה, התכוונה שהקדוש ברוך הוא נתן לה דלין כדי שתניק, נתת לי רחם כדי שיהיה זה, אז בשביל מה בראת את זה? זה גמרא מסכת ברכות, נדמה לי בדף כ"ח, אולי כ"ט, כ"ח, כ"שמה. הגמרא אומרת. יפה מאוד. הרב מלכה מעורר פה נקודה שזה מלכות. תדעו לכם שהרבה פעמים אדם זוכה לדברים גדולים ברגע אחד בחיים. כל החיים שלנו זה, איך אני אקרא לזה בלשון הישיבות? אח שווה, לא אח שווה יותר נכון, אח שרה, אח שרה. כל החיים שלנו זה אח שרה לאיזה נקודה. שיהודי פתאום, מה פתאום? 5 צדיקים הללו שנהרגו אתמול, השם יקום דמם לעינינו בקרוב. פתאום עלו על מוקש שם בתוך המנהרה שם, פתפוצצו, עלו חיים. אחד מהם בוגר הישיבה בשדרות. כל אחד צדיק בפני עצמו, אלו הרוגי מלכות. אחד השור אומר, מה? אלא זה אחד ההסברים. פעם הסביר פעם הרב גרוסמן, הצדיק, יש הרב גרוסמן הצדיק ממגדל האמת, ויש את הרב גרוסמן, שליט הרב של אלעד, הרב האשכנזי של אלעד. גם תלמיד חכם עצום, צדיק. אז הוא, כמדומני ששמעתי את זה ממנו, על רועי קליין, השם יקום דמו, שהוא קפץ על הרימון. מה מביא חייל, דרך אגב זה קרה גם לפני כמה זמן, אותו דבר. מה מביא חייל בין 20, 30, 40, לתפוס ב3 שניות עד שמתפוצץ רימון, זה 4 שניות, ברביעי זה כבר פוצץ. ב3 שניות לקבל החלטה, לקפוץ על רימון. מה מביא אותו, תגידו לי? אתם יודעים מה התשובה? זה החיים שלו. החיים שלו שהוא חי, הוא הגיע לדרגה שב3 שניות האלו יודע לקבל החלטה. היה אחד מגאוני אירופה, לא זוכר כרגע את השם שלו, מי זה היה? לא זוכר, אני לא רוצה סתם להגיד. יום אחד עלה לרכבת, והרכבת, נסגרות הדלתות, ככה אוטומטי, טק. תוך 3-4 שניות מרגע שהצופר, הוא שורק שם בציפון, ברציף, ציף על הרציף. מה הרב ראה? זה היה באירופה, נפלה לו כפפה. כפפה. כפפות של חורף. איך שהוא בא להיסגר הדלת, זרקת על שנייה, אמרו לו, הרב, מה עשית? הוא אומר, אני לא יכול לצאת עכשיו מהרכבת לקחת את הכפפה. אז לפחות שמישהו ימצא. זאת אומרת, הוא לא חשב על זה באותו רגע. ברור שהוא חשב על זה באותה שנייה. אבל זה משהו שטמון בו. ברור. זה משהו שאדם, זה יסוד נפלא מה שאמרתם. לפעמים אדם חי כל החיים שלו, ואחד אומר, מה, אבל מה אני שווה? ופתאום תראה שבשעת צרה, כל מה שהשקעת כל החיים שלך, פתאום זה בעת צרה, היו צריכים את התכנית שלך. אתה אומר, מה הבן אדם הזה משוגע? איך אמרו לו זה פעם, איך קוראים לו, עמיר פרץ מזה? פעם דיבר על הפטריוט, על איך זה נקרא, כיפת ברזל. צחקו עליו. צחקו עליו. לא זוכר את הפרטים, הפוליטיקה, לא מבין בזה. אבל לפני הרבה שנים, מה, כאילו, והוא הריץ את זה. תראו כמה נפשות זה הציל. אנחנו לא סומכים על הכיפה הזאת, על הכיפה למעלה. אבל תראו כמה נפשות זה הציל. כן. כן? זה שיקול של יהודי. למות כדי להציל אחים. הם מתים כדי למות, כדי להרוג אחרים, הרשעים הארורים האלה. המבדיל בין קודש לחול, ובין הטמא לטהור להבדיל. אין אפילו, אין להם הגדרה אפילו. אני אתמול בבית כנסת, תסתכלו עליי האנשים, כתוב שמה, וישכנו בחבילה, שם אצל ישמעאל כל בני אחיו, על פני כל אחיו. אני עשיתי ככה. מה זה מזכיר לכם? עמלק. תראו רש"י, שם תעיינו מה שעשינו. מישהו צחק. אבל
שיפלו, תיפול עליהם עד הפחד. לא אמרתי, זה לא הלכה או משהו, וסתם הרגשתי בפנים. סוף פרשת חיי שרה. נפל, שימשיך ליפול. כן. למה אני אמרתי? כן. הזעזוע הזה של ההריגות, אמרתי לעצמי, זה המלך. בורא עולם עשה שנעשו ככה בכוונה, שאנחנו נזדעזע. נכון. ועד להזדעזעות הזו לחצה את כולם. אין ספק שיש התעוררות, אמת. אין ספק שיש התעוררות גדולה. אז בואו נמשיך, אחי ורעי, ככה נראו את המתיקות של התורה. זהו, אז היא קיבלה בן, את שמואל. כי הוא חשד בה. אם אדם חושד במישהו ובסוף זה לא נכון, אתה חייב לתת לו פיצוי. מה הפיצוי? נתן לה ברכה. ויתרוצצו הבנים בקרבה, ואתה אומר, אם כן, למה זה? אנוכי ותלך לדרוש את השם. מה זה? אומרת, אם כן, למה זה צער ההיריון? הרי 20 שנה לא היה לה ילדים. בכוונה למה? כדי שלא יגידו מהמשפחה של בתואל, זה מהברכה, אחותנו את ההיא לבבה, זהו. אומר רש"י בשם המדרש, שהייתה עוברת ליד מוסיוף, הייתה עוברת, היה יעקב רוצה לרוץ לשיעור. והייתה עוברת ליד בר מינן, או איזה פאבו, אני יודע מה, היה עשיו מפרכס לצאת. היא אומרת, ואתה אומר, אם כן, למה זה אנוכי? ותלך לדרוש את השם. אומר הגאון מווילנה, אומר, מה זה ותלך לדרוש את השם? היא לא ידעה שיש לה שניים. היא חשבה אחד, אמרה, וואלק, זה היפוכונדר. קומסי קומסה, פעם פה, פעם, דתילוני כזה. פעם כזה. מה זה? בבוקר הולך לבית המדרש, אחר כך רץ לבית המגרש, הולך למועדון, הולך לכל מיני קשקושים. מה אני רוצה לגדל ילד כזה? כולו מעורבב. בבוקר היא באה בקדושה, ואחר כך חס ושלום ההפך. לא רוצה. משפט שלמה, רבותיי. מה קרה משפט שלמה? היו שתי נשים שילדו בן. אחת מהן נרדמה, סכנה הרבה פעמים שנשים מניקות את התינוק, צריך להגיד, להיזהר לא להירדם. זה מסוכן, לפעמים לוחצת, חס ושלום יכולה, זה מה שקרה שם. חנקה את התינוק שלה, מה עשתה? ראתה את השכנה שלה ככה, החליפה את התינוקות. היא קמה בבוקר, מה פתאום? זה לא שלי. שלך, זה בני חי, זה בני החי, זה בני חמת. המשפט הראשון של שלמה המלך, ברייטינג בחדשות, וואו. אומר שלמה המלך, מה את אומרת? ככה. והוא חוזר על זה. לומדים את זה, מרן כותב בהלכות דיינים, שהדיין חייב לחזור. כבודו אומר ככה? כן. וכבודו אומר, אני הבנתי נכון? לפני שאני פוסק? הוא חוזר. כבודו טוען ככה? כבודו עונה ככה? זאת אומרת, את אומר, בני חי? אומר שלמה המלך, תביאו לי חרב. וואו. משפט שלמה, אתם יודעים מה קורה עכשיו בכותרות? היו אומרים תביא חרב? מה זה? זה משפט זה? איזה חוכמה! אמר להם גזורו, תגזרו את הילד לשתיים. מה זה? דאעש? מה? שמם ואידך זכרם? מה זה? אמר להם גזורו, פתאום האמא האמיתית, לא, תנו לה, רק אל תיגעו בילד. וזה, אומר המלך, זו אמו. לא משנה, הוא תפס אותם גם במילים, זאת אמרה קודם, זה בני חמת וזה בני החי, וזאת אמרה, זה בני החי. יש שם מי שידקדק שם בפסוקים בספר מלכים בהתחלה, דברים נפלאים. דבר נפלא, רבותיי. שמעתי פעם הרב ישעיהו רובינשטיין, שליט"א מראשון לציון, השם שלו רפואה שלמה. הוא אמר דבר יסוד כזה. הוא אומר, אולי זה הגאון מווילנה, אני לא זוכר, אבל יסוד נפלא. הוא אומר, מה זה לגזור? הוא לא התכוון לוותר אותו. הוא אומר, בואו נגזור לו את הזמן שלו. משמורת ילדים. חצי שבוע אצלה, חצי שבוע אצלה. נו, ואז מה? אז למה היא לא הסכימה? חצי שבוע במשפחה שומרת, חצי שבוע במשפחה לא שומרת. אז ברור שזה לא הפשט. אבל הוא אומר, מה הרעיון שמתח זה? מה הרמז? אומרת האמא, מה אתה רוצה לגדל אותו ככה, פעם חצי ככה, קחי אותו. אני לא יכולה לגדל ילד שפעם בבוקר אתה אומר לו ככה, בערב אתה עושה לו ככה. הוא אומר, זה נקרא לגזור. אליהו הנביא שנלחם בנביאי 400 נביאי הבעל, אומר לעם ישראל, מה הוא אומר להם? עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? אתה לא יכול להיות גם עובד עבודת זרה וגם ישראל לקדוש ברוך הוא. זה לא הולך. אם השם הוא אלוהים, הוא אחריו. אם הבעל השם מרחם.
להגיד לנו, רבותיי, היא לא רוצה. אומר לה, שם בעבר שם, עושה לה אולטרסאונד. אומר, לא, רבקה צדיקת, יש לך שניים. אחד כולו טהור, השני כולו רשע. עכשיו תראו איזה יופי. אבל בכל זאת, אז מה בכל זאת טוב בזה? היא יכלה רבקה על ידי החלב שלה לעורר את הנקודה של עשיו. למה? יש כאן תשובה עמוקה. הם הודיעו לרבקה שלא רק מהעובר הצדיקה צריכה לשמוח, אלא גם מהעובר השני, כותב הרב יורם אברוצ'ה זכר צדיק וקדוש, שגם בו היה ניצוץ של טוב. אל תחשבו, עשיו רשע היה, אבל זה נקרא לשון המקובלים שעו נעורים. גם לבן הארמי, אם הוא היה הולך בדרך השם, הוא היה מגיע מקום גבוה, לובן העליון זה נקרא. אבל קרה מה שקרה, שהרי נולד ליצחק אבינו שהוא קדוש מרחם, אלא שהניצוץ קדוש זה מחופה בקליפה קשה, שהמקור שלו מאיפה? מהחלק הרע ששכן ברבקה מחמת שנולדה להורים רשעים. ועל ידי שהענק תינוק זה את החלב הטהור של אמא שלו רבקה, יתעצם החלב הטוב והניצוץ שבקרבו ויוכל להתעלות. זאת אומרת, יש כוח של החלב. הנה אנטונינוס, הנה נקרא השבת שני גויים בביתנך, שני גויים בביתנך ושני לאומים ממעייך יפרעו. אומרת הגמרא מסכת עבודה זרה, אומרת הגמרא שני גויים שני גאים, אלו רבי ואנטונינוס, שלא פסק מעל שולחנם לא בימות החמה, לא צנון ולא חזרת, לא בימות החמה ולא בימות הגשמים. מה זה צנון וחזרת? שמעתי אתמול את הרב בנאו שמואל שליטה בשם רבי עזרא עטיה, אני חושב ראש הישיבה עליו השלום, הוא אומר לא צנון ולא חזרת. צנון יענו זה חריף, תלמד פלפול, תחריף, אבל אל תשכח חזרת, לחזור על הלימוד בהלכה, בהגדה, הדר. וראיתי עוד פירוש רגע, צנון, רבי הקדוש, הרי הגמרא עומד בסוף מסכת כתובות ק"ד ק"ה, שהוא הרים 10 אצבעותיו למעלה, אמר ריבונו של עולם, גלוי בידו לפניך שלא נהניתי מן העולם הזה אפילו באצבע קטנה. מה, הוא לא אכל? רבי לא אכל ארוחת צהריים? אכל, אבל מה זה לא נהנה? זה שומר אהובות של רבי, היה יותר עשיר משבור מלכו פרסי. מה שמם האיראנים הארורים הללו, תיפול עליהם מטה ופחד, הם עושים את כל הבלגן. רגע עוד מעט. מה? אז הוא אומר, תראו איזה יופי, לא פסק מעל שולחנו לא צנון ולא חזרת. אז זה ביטוי לעשירות. פשט בגמרא זה ביטוי לעשירות. צנון וחזרת זה לא רב שנתי, ואצלו היה. אבל ראיתי אחד הספרים מחכמי תימן הביא דבר יפה. צנון, הוא אומר, כשהיה רבי היה אוכל, היה מצנן את האכילה שלו, אוכל בקדושה, לא באהבתנות. ואם ככה, איך אומרים, עבר טיפת הגבול, היה עושה חזרת, היה חוזר בתשובה על זה. הבנו? אמרתי להם, שני אנשים הלכו בדרך, בים, בם, בום. לא, שני אנשים נכנסו למסעדה. המסעדה של מסעודה, מהדרין. בדס בית יולדיה, מהדרין. זה גמר עכשיו את העבודה, התיישב. אומר לו למלצר, תביא לי לפה, תעשה אותה קריספי, תביא לי 2 פרגיות. אני רואה, אתם מתחילים להיות רעבים פה. רגע, עוד לא אכלנו, טוב, רגע, כמה היה עכשיו? בסדר, נשתה. וזה, סלט, תחינה, תביא לי ככה, ישב לאכול. הצדיק הזה, תראו, זה סיפור שאני המצאתי, אבל תארו לכם. הוא נכנס, נוטל ידיים, 1, 2, 3, וידיכם קודש לפני כן, הוא אומר לפני, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו וצוונו, על נטילת ידיים. יצמיד את המרפקים, אומר רבי ישחי בשם רשש, זה נקרא עושה מוחין ללאה, עניינים, אני יודע רק תרגם, זה דברים עמוקים. אבל צריך למעשות שלהם, אני לא יודע, אבל זה פועל. אני יודע ללחוץ על טלפון, זה עובד, הלו, מדבר עם אמריקה, לא, אני יודע מה יש בפנים, לא יודע מה יש בפנים. לעשות, נטל ידיים, שתבח השם הזה, כאמור פותח את ידי חומץ ביד לכל חצון, ברור זה, המוציא לחיות, 1, 2, 3 במלח, לא קופצים לבשר, מרן כותב שולחן ערוך הלכות הנהגת בסעודה, לא קופץ ישר לבשר, דרך ארץ, לא אוכל כרעבתן, זה וזה. הסתכל, הוא רואה איזה מישהו עומד ככה, יש לו 7 שקל, רוצה איזה חצי מנה, הוא לא נותן לו, הוא אומר לו בואנה. אתה רואה את הבן הזה? תן לו, מה שאתה נותן לי, תן לו. איך אמרתי? קריספי, 2 פרגיות, צ'יב. טוב, אתם רעבים. בקיצור, השתבח שמו. אתה תזמין את כולם אחר כך, אה? לא. אתה איש עם לב רחב, עשו לכם ישראל.
קודו. מי שקמצן, אומרים לו, אתה קודו. הוא כזה. עכשיו את הקודו על הבטן, לא תהיה קודו. יפה, יפה. הרב עובדיה היה קורא לו אבו קמונה. כן. אז זה סוד. אדרבה, בקיצר קרא לו, אמר למנצר, תן לו, הושיב אותו, עשה צדקה רחל, נתן לו לאכול אותו דבר. אותו דבר. טוב, אכל, ברוך השם, עבר לסלט, עבר זה, אכל צבא, הוציא ככה משניות מהכיס שלו, מתי, לא יודע, למד משניות, ברכות, שבת, פאה, לא משנה מה שהוא רוצה, או כמה פרקי תהילים, השתבח שמו וזה, עשה מים אחרונים, מנצח בנגינות וזהו, על נערי בבל, כל אחד לפי מנהגו, עבר אחד, את השם, שם את הזה שלו, מה זה ברכת המזון? מה זה ברכת המזון? כקשת. איך היה אומר רבי בנימין זאב חשין, זכר צדיק וכו' וכו', כקשת, זוכרים מה אמרתי לכם? זה הזמר יצי קשת, אמר לי, יפה. כקשת, כף, כוונה, קוף, בכל שין, בשמחה, טוף, תוך בתוך הסידור. תחזרו על זה. כף, כוונה, קוף בכל, שין זה שמחה, ותוך הסידור. כקשת, מי שמברך כקשת, שתבח שמו לעד, שפע ישועות. ואז ברך, בא למלצר, שילם לו, אמר לו ביומו תיתן שכרו, גם נתן לו טיפ. הבן אדם הזה יצא כמלאך מהמסעדה. בסדר? לא אמרתי שעכשיו כל יום במסעדה. אבל הוא יצא מלא מצוות. גם תורה, גם סעודה, גם ברכות התמורה, גם ברכת המזון דאורייתא. נטילת ידיים דרבנן. עני. ביומו תיתן שכרו, אומר רבנו אריזל לראשי תיבות, שבת. ביומו תיתן שכרו, זוכה להערת שבת. נכנס אחריו חס ושלום איזה אחד, וולק, תיושב, אומר מלצר, תביא לי פה קריספי, 2 פרגיות, את אותה מנה. אכל ככה בילי יעקב בלעם, שילם והלך. שניהם אכלו את אותה מנה. שניהם נכנסו, שניהם יצאו. זה יצא מלאך משרת, וזה יצא מלאך הבלה. להבדיל, כן? להבדיל. אין יהודי כזה. מלאך אותיות מאכל. כשאדם מתקדש באוכל, יכול להגיע לפעמים אדם מחפש סיגופים ועניור. היום הדור שלנו, גם גדולי המקובלים אומרים היום. פה מה צריך? יש כאלה קיבלו לגבי מחר, צום. יש כאלה הקדימו להיום, כי המולד הוא ב7:17 בבוקר. יש אומרים שזה בצהריים, יש שתי דעות מתי המולד. אבל קיבלו כערב ראש חודש, המצב עת צרי ליעקב וממנה ילבשיה, אחד עושה תעני דיבור, חצות היום, עד חצות, אחד הוציא יום שלם, אשריהם ישראל, אשריהם ישראל. כל אחד יעשה מה שהוא יכול כדי לעזור לעם ישראל. לעזור לנו, לעצמנו, מה זה? עם ישראל, אנשים מוסרים נפש, עומדים עכשיו שנייה אחת, הם לא יודעים מאיזה מטונף אחד יוצא משם. זה עניין של שניות רבותיי, הם חייבים להיות ככה, ככה, זה מי עורר ראשון? מי עורר ראשון? אמן. אבל תראו, איזה רחמים של עם ישראל. אחד עוזר לשני, והוא חזר, והוא הלך, והוא הבין. יש סיפור שמסתובב, אני לא יודע, אין לי חותמת על הסיפור הזאת. לספר? אני לא יודע. כן, אבל יש סיפור הזוי. הוא הזוי הסיפור הזה. לא, עם הפליטת כדור. אומרים שזה נכון. אני אספר אותו, אבל אני בלי נדר, אני אבדוק אותו לעומק. לא אני, קטונתי, מה, אני נותן אישורים? אבל יש אנשים שאני יודע שזה ממש, אומר לי הרב, זה כן. ככה מספרים, שמישהי מביאה שאחד החיילים היה שם. הרי בזמן המלחמה, הרי כבר 30 יום, אין דבר כזה שלא ישנים. הגמרא בן דרים אומרת, שבועה שלא ישן 3 ימים, מלכים אותו, אומרים לו הולך לישון, נכון? הגמרא בסוכה שואלת בסוף, שם לגבי שמחת בית השואבה, מכתפי הדדי, דברים יפים. אז הם הולכים לנוח טיפה, אז הם אכלו באחד הבתים. עכשיו תחשבו, הם באים מלוחמה, לפעמים הנשק דרוך. אנחנו לא שמים לב, זה לא כמו אימון רגיל, המפקד בודק לכולם לראות שהכל בסדר. פה באים מלוחמה, שמים מעצור, צריך לשים מעצור. אחד שכח, שיחק עם הנשק, טק, פלט כדור. כל החיילים כבשו עכשיו בתוך בית. יש פה פצוע וזה, אומר לו לא. אז קודם כל הוא אמר שזה הוא, פחדו שזה מחבל. הוא אומר זה הוא פלט כדור. ברוך השם השתבח שמו, אף אחד מהחיילים לא נפגע. אלה, הסתכלו, פתאום רואים, טק. היה פיר ממול. היה מחבל עם חצי גוף עם RPG. יצא להם מתוך פיר של המנהרות שלהם. הכדור פגע לו במצח. מת, אמר לי הרב, מאיפה הבאת לי? הוא אומר, פגע, מת. כן, יעבדו כפיים לבורא העולם. מה זה? תראו כמה, זה אחד מהנשיאים. אנחנו כואב,
כן? 36, יש אותו נמר, לוקח חיילים, כן. דקה אחת, וברחו, למה? אולי יבוא פיטי, וברחו. עכשיו בא עוד אותו, רואים שברחו, ופוצצו את ההוא. 3 אוטו. השתבח שמו. הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. מוריי ורבותיי, אנחנו באמת נכנסים בשעות הללו, כבר נכנסנו ל30 יום קודם החג. איזה חג? חג חנוכה. הנה כבר בירכנו את חודש כסלו. החסידים אומרים שמושכים כבר הערה כבר משבת מברכים. תראו, החסידים לדוגמה מחר, עוד פעם, תלוי מתי המולד. אמרנו יש 7 ו-17 ויש דעה 11 ומשהו. אבל לפי השיטה שזה 7 ו-17 בבוקר, אם תתפללו עם חסידי ויז'ניץ לדוגמה, בשעה 7:15 אין תחנון. פעם התפללתי איתה, אמרתי למה אין תחנון? במנחה לא אומרים לו תחנון. אומרים לי היה מולד. הם נוהגים שאם היה מולד, אז כבר לא אומרים. יש דרך אגב בין המקובלים, האם לדוגמה מחר, לא, מחר זה כבר לא שאלה, אבל אם לדוגמה המולד היה ב2 בלילה, נגיד הלילה ב2 בלילה, זה לא נכון מה שאני אומר עכשיו. אם לדוגמה, האם אדם קם ב2:30, 3, יגיד תיקון רחל או לא? אז יש אומרים יגיד רק תיקון לאה, כי כבר הערת ראש חודש יש. טוב. לא, הם טוענים, כן, הם סוברים שיש הערת ראש חודש כבר. קשור? לא, אז הם מקלים בזה, הם טוענים שיש הערה. אני שואל את כבודו שאלה. אם עכשיו הייתה ברית מילה, רגע, ועכשיו אם הסנדק נמצא אין בעיה, שלושת בעלי הברית, אבי הבן המועל וסנדק, מה קורה? אם הייתה וכולם הלכו, ועכשיו כיסא אליהו פה, אומרים תחנון או לא? לא. למה לא אומרים? אבל הלכו. היה, נגמר הברית. זה נקרא רשימו. רשימו. מה זה רשימו? ההערה. אמרתי לכם איזה פעם, מה יש פה בבוקר? מי שיתפעל מוקדם כבר לא רואים, אבל מי שמתפעל מאוחר, יעשה ככה, יראו לו. מה רואים פה? מה זה? אומר רבי חיים פלאג'י בכף החיים שלו, חוץ מכבודכם, אם אדם אחרי שחרית, שעה, חצי שעה, חוץ מכבודכם צריך להתפנות, יכסה את היד. אין לו תפילין, הוא הוריד תפילין. הוא אומר, זה רשימו של קדושה. שמעתם? זה נקרא רשימו. האור הזה מאיר. לכן רבי יוחנן בגמרא בברכות דף עמוד ב' מה זה? גליה לדרעה ונפל נאורה. גילה את הזרוע שלו, כי העור שלו הפך להיות אור, רבותיי. ולכן תראו כמה. אז זה אנטונינוס ורבי אמרנו שעתידים לצאת מזרעם של יעקב ועשיו, מזרע יעקב יצא רבי יהודה הנשיא. לכן רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, אומר רבנו הארי, הנשיא הוא ניצוץ של יעקב אבינו. ומאנטונינוס יצא מזרע עשיו. וכל זה רבותיי, כל זה כדי שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם הוא ייתן אחרי הרבה דורות את הרשות לרבנו הקדוש לכתוב את המשניות, כי אף על פי שדברים שבכתב אתה רשאי לאומרן בעל פה, ודברים שבעל פה אתה רשאי לאומרן בכתב, אבל רבי הקדוש ראה שנתמעטו הלבבות, אמר עת לעשות להשם, הפרו תורתך, ואז כתב. כן כבודו. כן, לא משנה, אבל גם אנטונינוס יצא מזה, יצא ממנו טוב. גם רבי עקיבא בא משם. שמה? לא, הוא יצא בשושלת מעשיו, הוא אדום. הוא אדום, איפה הוא בא? גם רבי מאיר גם תיקן שם. הרי מצד נירון, אתה מדבר מצד התיקון עצמו. הכל מצוין, יישר כוח. איך? מי? עובדיה, נכון? הוא מאדום. עובדיה. יבוא עובדיה הצדיק שחי בין שני רשעים, ויפרע מעשיו הרשע שחי בין שני צדיקים. מי זה?
עובדיה היה אצל איזבל ואחיו, צדיק בין שני רשעים, והיפרע מעשיו שרשע בין שני צדיקים, יצחק ורבקה. כך אומר, ועובדיה היה ירא את השם מאוד. אין כמוך, אין כמוך. לכן תראו כמה רבותיי אנחנו יכולים להגיע. עשיו הרשע בהתחלה הוא היה בסדר, אבל אחר כך תראו מה קורה. ויגדלו הנערים, ברוך הבא לגברה הבא, ויגדלו הנערים. מה זה ויגדלו הנערים? בהתחלה הם היו נראים אותו דבר, שטריימל, ציציות בחוץ, קדימה, אחורה, נראים שניהם מותק. פתאום זה תפס כיוון. צריך לדעת שורשים רבותיי, הסוד של השורשים. יעקב אבינו קודש קודשים, עשיו אמנם היה לו, לכן חיבל אותו יצחק את עשיו, כי ידע שיש לו עדיין. שהוא אמר לו כיצד מאסרים את התבן, אז בפשט זה נראה כאילו עבודה בעיניים, אבל בסוף העניינים זה הגיע לתיקון שלו ברבי עקיבא. כי רבי עקיבא שהיה עני מרוד עם רחל ודופק אצלהם, יש אומרים עני, יש אומרים אליהו הנביא, והוא אמר שאשתו ילדה בן ואין לו אפילו מה? תבן קש כדי לחסות את מי? את התינוק. אמר לרבי עקיבא, את רואה יש עניים יותר מאיתנו, נתן לו תבן, כאילו הוא עיסר את התבן שהוא בא מעשיו הרשע שאמר כיצד מעשרים את התבן, כביכול גלגל. נדמה לי שמעתי את זה בשמו של רב חיים קניבסקי זכר צדיק לברכה. אז מה? הוא בא לתקן את העניין. אז רבי עקיבא, עקיבא אותיות גם יעקב, אבל כל הסוד הזה רבותיי, כדי שאנחנו בעזרת השם נתחבר. איך מתחברים רבותיי? שאדם עכשיו מתחבר לתורה הקדושה ומושך הערה, כיס מלא ולב שמח, זה חודש כסלו, אבל אדם צריך להתחנן. התורה הקדושה התחנני בבקשה. אבל ראיתי יש פיתוחי חותם רבי יעקב אבוחצירא של שבת שעברה, הוא אומר מי זו הנערה? זו התורה הקדושה, תורה הקדושה. מי זה העבד? אני העבד, אנחנו הבנים, אבל אם כבנים כעבדים. מה זה? הוא אומר אתה אם אתה בן של הקדוש ברוך הוא תפנה אל התורה, לשכינה, הגמיני נא, תביא לי קצת מה, אני רוצה ללמוד תורה. אומר הזוהר הקדוש, היא מסותרת, היא נמצאת באיזה מגדל, מביא הזוהר הקדוש. ואז כולם ברחו, הוא אמר המלך מי שיגיע לתוך המגדל ייקח את בת המלך. באו מפה אנשים התייאשו, אבל אחד שם את המזרון שלו שם. אנא פתחי לי אחותי, רעלתי, יונתי, תמתי, אולי פה אולי שם. היא רואה אותו מבפנים שהוא לא עוזב, לא עוזב. באש ובמים עם ישראל חי מתחת השמיים. לא באש ובמים ביתה, לא יודע מקבוצות זה, אלא באש ובמים, הוא לא עוזב. אומרת הנסיכה, וואי זה? היא עושה שושו, שומע בת קול, אני פה, איפה? כך, תעשה קוד, תלחץ 10, 5, 6, 5. מה זה? י' כו' כ', תלחץ, פק נפתח. יעלומה, זה מקלות עם, זכה בבת המלך. למה? זה שמוסר נפש, הגמיני נא מעט מים. אז אומר, ותאמר שתה וגם גמליך יש. גם את הגומל, מה שאתה גומל גם לאחרים, אתה תעביר את התורה הזאת, כמו הרב היקר שלנו פה, שהוא מעביר את התורה גומל. היי ועלק. רגע, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש, ודלקום בהם. בעזרת השם, השם יזכנו בעזרת השם, נזכה לחודש טוב ומבורך לנו כל בית ישראל. השם ישמור את כל חיילי צבא הגנה ישראל, יחזיר את כל השבויים הנהדרים, תן שמחה, להמשיך את האחדות הנפלאה הזאת של עם ישראל, את החיבורים הנפלאים האלה. אתם לא יודעים איזה שמחה זה עושה לאבא שבשמיים, כואב לו על כל אחד ואחד, אבל להמשיך את החיבורים, איש את רעהו יעזור, ולאחיו יאמר חזק. נזכה כולנו גאולה שלמה במהרה בימינו אמן. בכבוד כבוד הרב.